ושמחים בו, בכל מדינתו. אבל זה צריך להיות לי האופן שאנחנו חוגגים את החג, זה לכבוד השם. שלוש פעמים בפסוק מדבר בקיצור על כל רגל ורגל. חג המצוות תשמעו שישיומן תריך על מצוות כאשר שצריכו למועד חודש אביב. חג המצוות ראשון גרופן חג המצוות במס מצווה, אבל במועד זה מועד חודש אביב. סוף סתו מת אביב, רש"י זאת אביב שטור מסמלה עצבוי בעיוור. אז פיל צחון, דתור. אז פנק צחון, וכסן ענאי יתבור. בחג הקוציר ביקורי מעשיך אשר תזרע בסודר. נותם החג הקוציר. שבועס. שבועס הוא חג הקוציר. אז זה חג הקוציר. עושים קוציר. קוצרים את התבועה. חג על התבועה. חג עושה בצי צוקויץ. אבל אנחנו חוגגים את החג בני שזה כל זכוך מחויבים לעלות לרגע. למה? קיבלנו פרס מהקדוש ברוך הוא. הוא האדון שלו, הוא הבעל הבוס, והבעל הבוס שילם את השכירות שלנו. אז אנחנו צריכים לעלות לראות אותו, להודות לו על זה, ולהתחייב עצמנו להבא. בשביל הפרנסה. אצלנו זה כמו סילוס את החג. עשית את החג יותר זול. אנחנו עולים. כל הדמיונות שלנו שאנחנו עולים עם המחשבות שאנחנו חושבים, פעם גם באמת מסיעים משהו. אבל הרמב"ן אומר עיקר חוסר מן הסייף. צריכים להודות על הפרנסה, צריכים להכיר שזה בא מהקדוש ברוך הוא, צריכים להכיר שהוא האדון, וכפי העבודה שלנו משלם אותנו. אם אנחנו רוצים לבוא, צריכים כבר עכשיו להתחייב לשעבד את עצמנו עוד פעם לאדון הזה, כי ממנו תוצאת החיים, כל החיים שלנו, כל הפרנסה שלנו בוא נראה. זה עושה כאילו היום הם טובים, הם גשמים ורוחניים, וזה מחשבה כזו לתמוע על זה, להפיע על זה, זה באמת חסרון בידיעה מה זה רוחני שלנו, באיזה דברים אנחנו מתקרבים אל השם. מספרים על החזוני שזוכרים לברוכר, ובוא אליו יהודי ערב יום כיפר, אחרי מנחה, בוא לקבל ברכה מהחזוני שקודם כל מדבר. וכשבא לפני החזוני לבקש ברכה, שאל אותו החזוני, יש לך פרנסה? איך הולך הפרנסה שלך? אז היהודי הזה היה תמיד מי על החזוני שם, מה לא? איזה שעות קודם כל נדרה, אין לי ראש לחשוב על הפרנסה שלי. ככה חשבו צריכים להגיד.
אז החזון איש אמר לו, למה לא? אני לא מבין. אומרים במוסף של ראש היקיפה, העבודה של הכהן גדול, כשהוא יצא מבית קודשי קדוש, במקום הכי קדוש בעולם. הכהן גדול בעצמו, האדם הכי קדוש. ביום כיפר, היום הכי קדוש בשנה. מה הוא אומר? ירוצים שלא יסתלחו עם ישראל זה לזה. התפלל על הפנסה. אז מי שרצה לברך, לדבר על פרנסה, זה דבר זול. אנחנו הרבה פעמים אנחנו חיים בעולם מדהים, אנחנו מדמים שרוחני זה רק דבר שאין בידינו. הנסע אנחנו חושבים שזה בידינו, אנחנו נדבר על זה, זה בידינו. הנסע זה לא קדוש אם זה בא מהקדוש ברוך הוא. הנסע זה לא קדוש אם חששון אנחנו עושים רמאות והסחורה שלנו, המסחר שלנו. אבל פרנסה זה המקום שאנחנו עושים בגישה עם הקדוש ברוך הוא בכל יום.